עוד פרק חדש של עילוי נשמת. הפרק שמאז שפתחנו את הסדרה הזאת, מאז שפתחנו את הסדרה, אני מחכה להגיע ליום הזה. מחכה, מסופר את הימים, מצפה ומייחל. כמובן שייחלתי שהוא ורקום לתחייה, אבל אם לא, לפחות שאני אזכה לדבר עליו. לא זכיתי, כי התחלתי ברחל ימינו שזה שבוע שבועיים אחרי שהוא נפטר. וכמו שאתם מבינים, מדובר כאן במרן, מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, מאור האור. היי, שר התורה, מאור העולם, המאור הגדול, רבנו עובדיה יוסף. מה הוא לא עבר? מה הוא לא חווה? איזה קשיים, איזה ייסורים? היה אני מרון, עלה בגיל 4 לישראל, חזר למצרים, מה הוא לא עבר? כמה ביזו אותו? כמה... הוא היה פעם אחת ברחובות, ולא יודע איפה, בירושלים, לא יודע, זורקים עליו הזמניות, זורקים עליו זה. ביזו אותו בלי סוף, בייחוד בחיבור שהוא הוציא לחזרה, אני חוזר לבדיה, אני יודע, שיש שם פסקים שהם נגד השולה הרבן יש לך כזה... הוא חושב שהדרך שלו... הוא אומר, אני חושב שככה זה נכון, למה יש לך אולי את הר, אולי ככה? וכולם יצאו נגדו, וזה... קיצור הרב הזה היה קודש קודשים ועבר המון ייסורים. אין רב שלא עבר ייסורים, אחרי שזה לא רב אמיתי. והרב הזה עבר המון ייסורים והמון קשיים בחיים שלו. אבל בזכות, אבל בסופו של דבר הוא זכה והגיע לאות אורו של עולם. אחד שמברך וזה מתקיים, אחד שמבטיח וזה מתקיים. סיפור שאולי הוא קצת ידוע, אבל בואו נספר אותו. וגם עוד כמה סיפורים. לכבוד ההילולה. סיפור אחד על ההבטחה, כוח ההבטחה שלו. כאילו, מה זה כוח ההבטחה? יותר נכון, כוח הנבואה, זה ממש נביא. ממש, קיפשו אותו הנביא. לא יודע אם משהו מדיבר איתו, אבל יש כמה דרגות נבואה. הוא בוודאי היה סוג של אחד מהדרכות היו לו בוודאות, הנביא בוודאות. איך אני אומר את זה? אז ככה תשמעו סיפור. פעם אחת בא לרב עובדיה זור, עקרים, אין להם ילדים, רוחים, רוצים ילד, רוצים בן זכר, לגדל אותו תורה ולמצוות, אבל אין, מה לעשות? אז הרב עובדיה כזה, ברובן גם בחה איתה, ממש עצור שמע את זה. אחרי זה הלך, כתב משהו בפתק, אמר לאישה, זה אל תפתחי עד יום הברית, ואתה רוצה שתפקדי כמה שיותר מהר, ואתה רוצה שילך בן, ושאל תפתחי את זה עד שיום הברית. טוב, באמת אחר כמה תפקדה לי הרעיון, בדקו באולטרסאונד, 3 בקרס אחת. 3. אוקיי, 3 תאומים. הגיעה ליום הברית, פתחה, ראתה, ויקרא שמה בישראל, אברהם, יצחק ויעקב. תגידו לי, זה לא נבואה? אתם יודעים? זה דבר שלו לא יכול להבין, זה לא הגיוני, איך זה יכול להיות? זה רק רבנו עובדיה, זה אחד בדור ההורים שאם הוא היה בדור של הרמב״ם, גם אז הוא היה גדול הגדולים. אפילו שהיה בדור ההוא, אם הוא היה. תבינו מי הוא היה רבנו עובדיה, מה הוא לא עבר, מה הוא לא חווה, מה הוא עשה למען עם ישראל, התיר עגונות, שזה דבר מאוד מסובך בהלכה. הרמב״ם דרך אליהו שגם הוא היה מלאך השם צבאות, לא רוצה להתעסק עם זה. כל מיני דברים, אבל הרב עובדיה לקח את זה על שכמו ועל גבו, הוא עבד ימים ולילות והתיר אלפי עגונות, במלחמת יום הכיפורים, במגדל התאומים, וכל מה שהיה הוא התיר המון עגונות. וכמובן, חוק השבות שהוא עשה שם, שלהחזיר את יהודי אתיופיה. יהודי אתיופיה זה בעצם שבט דן, שבעצם הרב עובדיה קיים את הנבואה. שאמר אחד הנביאים, באחד הספרים של הנביאים שאני לא זוכר, אולי זכריה, לא יודע, שהוא אומר שישובו ישראל אל ארצם, לא יודע, גלו את השור שם, הוא אומר, דבר שם על שבט דן שגלו ארצות השור באתיופיה, והם יחזרו לארץ הקודש, והוא מתאר שם שלא יהיה בית מקדש שהם יחזרו, אבל יהיה את הכותל. וזה בדיוק מה שהיה. וכל זה קרה בזכות רבנו עובדיה. כמה שצריך להעריך אותו. כל אחד חייב את החיים שלו לרב עובדיה. אני בעצמי גם כן. קיבלתי ברכה ממנו. ולכן, צריך לדעת מי הוא היה. בוא נספר לכם סיפור לכבוד יום ההילולה, סיפור שקרה ביום ההילולה. פעם אחת, לא יודע בדיוק את הסיפור, אני צריך לשמוע אותו עוד פעם, אבל ככה בקצרה. כנראה היה איזשהו בן אדם בצרה, אשתו, לא יודע מה קרה, בית חולים, לא יודע בדיוק מה היה, סכנה אחת גדולה. הוא הולך לישון בלילה, אותו בן אדם, רואה את הרב עובדיה, זה היה בהילולה שלו, של הרב עובדיה. הוא רואה את הרב עובדיה בחלום, מנענע את כיסא הכבוד, אומר, השם, תציל אותו בזכותי, בזכות יום ההילולה שלי, תציל אותו, מנענע. בעצם הראו לו את זה, שבזמן שהוא עשה משהו מסוים ביום, זה מה שקרה. אז עכשיו הראו לו את זה, כאילו יכול להיות שבוך חוזר. ורואים את הרב עובדיה מנענע את כיסא הכבוד, בוכה על עם ישראל, בוכה על היהודי הזה. שתבינים, אפילו אחרי מותו,
אפילו אחרי מותו הוא היה סוכן לעשות הכל, הכל, הכל למען עם ישראל. כמה שזה לא ניתן לתפיסה. גם אלו ששנאו אותו, גם אלו שרדפו אותו, גם אלו שביזו אותו, גם אותם הוא אהב, היה לו אהבה לישראל, כולם. לא משנה מי זה, לא משנה מי זה, כולם אהב. את האמת, אין לכם את האמת, אני אגיד לכם, הרב עובדיה, ואם אפשר לדבר עליו בסרטון אחד, נראיתי סרט שלו של 42 דקות של כל סיפור חיים מאז שהוא נולד, מה הוא עבר, עד שהוא נפטר, עד השנים האחרונות. הכל, הכל אני ראיתי עכשיו בסיפורים, סיפורים מלחמת יום כיפורים שסיפרו מה היה עם הרב עובדיה, ובמלחמה הזאת, מלחמת הלבנון השנייה, בגוש קטיף, שהרב עובדיה אמר לא לעשות למה שאביל שרון אמר לגוש קטיף, הוא אמר לו לא, הוא רוצה, לא, הוא אמר לו לא, בחיי זה בתוקף הרב עובדיה. והרבה פעמים הקשיבו לרב עובדיה בממשלה, הרבה פעמים הפכו את דעתו והקשיבו לו. בנושא הזה לא הקשיבו. והרב עובדיה שאם לא הקשיבו, כך וכך יקרה, וכל מה שהוא אמר קרה. שמענו איזה קדוש ואיזה צדיק הוא היה. אני כל כך אוהב אותו, שבא לי להמשיך לדבר עליו עד מחר, אבל זה לא שיעור של שעה וחצי, למה אני רק עומד, אני צריך לשבת עם ככה. אבל כשנלמד מדמותו, שלמד מי הוא היה. לפני איזה שנתיים שלוש בא לרב עובדיה איזה ילד בחלום אמר לו המשיח עומד להגיע. אם גם אתה מראה לנו משיח כבר מתי שהרב עובדיה היה חי והיה לה במשיח בחלום. הרב עובדיה מספר, זה היה בכותל, והיה לה במשיח. הרב עובדיה שואל אותו למה אתה עוד לא בא? כולם מחכים לך, בוא כבר. ממש כמו שאומרים דרש כזה בקשר. קיצור, מה המשיח עונה לו? לא יכול לבוא, בגלל שיש ילדים, תינוקות של בית רבן צדיקים שלא יודעים שום דבר מהתורה, ואפילו פסוק אחד של שמע ישראל הם לא יודעים. הרב עובדיה קם בבוקר ובעצם קיבל תפקיד מהמשיח לחזק את עם ישראל, לקרב את לבות עם ישראל, את ילדי ישראל, את תלמודי תורה, את כל מיני ספר חילוניים, את תלמודי תורה, ישיבות, אפילו לא משנה מה העיקר בסופו של דבר, שלא יהיה יהודי אחד שלא יודע שמה ישראל. באמת הוא עבד על זה, צעק לכולם שיבוא המשיח, צעק. אני זוכר את הלוויין שלו שראיתי לפני כמה זמן שהוא צעק, היה בכותל אלפי אנשים, הוא היה בלוויין, אמר אתם רוצים משיח? כאן צעקו כן, ואז אני אומר אתה משיח, כל עמך ישראל רוצים להתעבור, אז בוא. וכמה שזה חשוב לדבר על המשיח בתקופה הזאת שהמשיח אמור לגנות, באמת היה ענק כמו עובדיה. באמת, ככה לסיום הסרטון שהייתי מצידי לערוך אותו גם עד עוד 50 דקות מצידי, למה הרב עובדיה הוא דמות למופת, אני הולך לפי פסקה, הכל נעשה לפיו, תמיד, נכון יש עוד רמבים, יש עוד פה עכשיו הולך לפיהם, אבל הרב שהיה אור העולם, קודש הקודשים, הרב שבעצם אומרים שהוא גלגול של הרב יוסף קארו, ככה אומרים, לא יודע אם הם צודקים, אבל למה אומרים את זה? בגלל שהוא בעצם חידש לתורת שולחן ערוך אחרי כל מה שהיה, כל הגלויות, כל הזה, הוא לקח את הכל, כל הפוסקים, כל האלו, כל הפה, חיבר את הכל להלכה אחת ביבי עומר, בחזון עובדיה, ובעוד שלל ושלל ושלל ספריו, חיבר את כולם ביחד כאחד מאוחדים, ובאמת היה אדם ש... לא, זה נשמה מיוחדת שעדה לעולם בוודאות, זה לא סתם איזה אחד, זה גדול. כמו שאמרנו, אפילו בתקופת הרמב״ם, אם הוא היה, הוא היה גדול הדור. אז באמת, שנלמד מהרב עובדיה, דבר ראשון, אהבת ישראל, אהבת התורה. אחרי שאשתו נפטרה, הוא אמר לבניו, אני הולך להיות אבא ואמא שלכם וסבא וסבתא שלכם. אני הולך להיות בשבילכם הכל. ועם כל זה הוא הספיק וכתב עוד ספרים ועוד דברים ועוד ועבד וזה, עד שבסופו של דבר זכה בוודאות לזכר גדול אחרי שעלה לשמיים. אבל אני רוצה לברך אתכם ובעיקר את הרב עובדיה שנזכה לראות אותו כמה שיותר מאוד השנה בבניין בית המקדש ביחד עם כל צדיקי הדורות, אמן. שזכות הצדיק תגן בעלינו ותמליץ בעלינו יושר וטוב ותמליץ שם שהשם הרב עובדיה ימליץ להשם יגיד השם הם רוצים משיח, הם רוצים גאולה, הם רוצים אותי, הם רוצים את כל הצדיקים שיחזרו אליהם, עם ישראל חוזר לאבא, בבקשה תביא גאולה ברחמים,
ואם ככה נזכה, שככה רע אבוד יגיד עלינו, ובוודאי ובוודאי נזכה לגאולה ברחמים. לא משנה מי אמר ככה וככה בימי אמרו. אם הרב עובדיה אומר, הוא לא סתם אומר. ואנחנו ממש מרכבים ומבקשים שנזכה להיגאל גאולת רחמים, בזכות מרן רבנו עובדיה יוסף. זכות הגן בעדינו רחמים. ברגע אחד נלקחת.